מה זה רע? למה נסתבך? כאילו, למה אתה שואלים שלה, האם אמונה זה רע? בוא נבדוק, בוא נגדיר מה זה רע, בוא נגדיר מה זה אמונה, בוא נראה אם זה רע או לא רע. רע זה דבר שהופך את החיים שלך לפחות טובים. וואלה, בוא נגדיר אחרת, רע פירושו לא טוב. הגדרה מצוינת. אבל היא לא אומרת כלום. להגיד רע הופך את החיים שלך לפחות טובים. אבל לא אמרת בזה כלום. זה כמו שתגיד רע, זה כשהופך את החיים שלך לסובלים. אבל לא אמרת כלום על זה, זה לא אומר כלום. מה זה פחות טובים? מה זה רע בעיניך? מה זה רע? רע זה משהו ש... שעושה לך סבל. כן. מה זה סבל? משהו... שמדכא אותך, סתם, אוקיי, נגד רצונך, נגד רצונך זה הגדרה יותר טובה. רע פירושו, משהו שהוא נגד רצונך. לדוגמה, תן דוגמה. דוגמה... אתה רוצה לאכול ואתה רעב. רע לך, בסדר? אני בכל לא רע לי שאני רעב. אוקיי, מעכשיו אתה לא צריך לאכול, איש אמה, לא אוכלים יותר. אם לא רע לך שאתה רעב, מעכשיו היא לא מביא לך יותר לאכול. מה דעתך? אני מתכוון לומר, לא רע לי כשאני קצת רעב, נכון? כי אם בכלל לא רע לך שאתה רעב, חסר לך הרבה דברים. אני אוכל בשביל הגוף שלי, ובגלל שזה... זה לא בשביל הגוף שלך. האוכל הוא גם הנאה בשבילי, בגלל זה אני אוכל. רגע, זה רק בשביל הגוף שלך אתה אוכל. אני לא אוכל בגלל שאני רעב. אז למה אתה אוכל? אתה אוכל לפני שאתה רעב, אתה אומר. למה אתה אוכל? למה אתה מסובך? זה כי רע לך כשהגוף שלך סובל מזה שאתה רעב, בסדר? אותו דבר. אתה אכפת לך שאתה רעב? לא. אז למה אתה אוכל? אל תאכל. בוא תבדוק את זה, אל תאכל כמה ימים ונראה בעוד כמה ימים מה תהיה דעתך. כאילו זה אפשרי? זה לא... למה לא? אם זה לא רע לך להישאר רעב, אז למה שזה לא יהיה אפשרי? אולי זה מדיק לגוף. מה אכפת לך מה קורה עם הגוף? מה זאת אומרת מה אכפת לך? אכפת לך? כן. למה? זה הגוף שלי, זה החיים שלי, זה... ומה יקרה אם לא תאכל? תמות נגיד. נו, נגיד. וזה רע לך? אז רע לך שאתה לא אוכל, נו, זה לא אותו דבר. לא רע לך מזה שאתה רעב, רע לך מזה שאם לא תאכל תמות. בסדר, זה אותו דבר, זה לא משנה. מה ההגדרה של רע? רע פירושו שהמציאות נגד רצונך, בסדר? אוקיי. אם אתה רוצה משהו במציאות אחרת, זה עושה לך רע. אם אתה רוצה משהו במציאות מה שאתה רוצה, זה עושה לך טוב. זה כל הסיפור כולו. עכשיו, מה שאמרתי כרגע, הגדרה של טוב ורע, היא כללית כזאת. היא לא מעמיקה יותר מדי, אבל היא הגדרה סבבה. אני אגיד, אני מאמין, וזה מה שאני רוצה. רגע, עכשיו, מה הגדרה של אמונה? אמונה זה... מה זה אמונה? להגדיר אמונה זה בעיה, תראה, להגדיר טוב ורע זה בעיה. זה משהו שאתה מרגיש שהוא אמת, אבל אתה לא באמת יודע שהוא אמת. כן. יפה. ויש משהו שאתה באמת יודע שהוא אמת. גם אז אתה רק מאמין. תראו, בוא נדבר על הגדרות יחסיות של אמונה והגדרה יחסית של טוב ורע. אחר כך נדבר על הגדרה מוחלטת של אמונה ושל טוב ורע. תראה, באופן עקרוני, הכל תלוי מה אתה מגדיר. אם תגדיר שרע זה כשאתה לא רוצה, וטוב זה כשאתה כן רוצה, ואמונה זה כשאתה חושב שמשהו נכון בלי שאתה בטוח שהוא נכון. אז לא בהכרח שאמונה זה רע. תלוי, אם אתה מאמין שרע לך, אז זה רע. אם אתה מאמין שטוב לך, זה טוב לך. לדוגמה, אם נגיד אתה נגיד רוצה להצליח במבחן, ואתה עוד לא קיבלת את הציון, ואתה מאמין שנכשלת, אז האמונה עשתה לך רע או טוב? אם אתה מאמין שהצלחת, האמונה עשתה לך רע או טוב? טוב. יפה, אז מה המסקנה? שהאמונה היא טובה או רעה? תלוי במה אתה מאמין. אם אתה מאמין שהמציאות היא כרצונך, זה טוב. אם אתה מאמין שהיא לא כרצונך, זה רע. דוגמה נוספת. אם נגיד לדוגמה, אתה רוצה להצליח במבחן, ונכשלת במבחן. עכשיו, איפה האמונה יכולה לשרת אותך? איפה האמונה יכולה לשרת אותך? אתה יודע שאתה רוצה להצליח במבחן, אבל אתה יכול להאמין שזה לא משנה שנכשלת במבחן. מה זה אמונה בכלל עזרה לך? אתה יכול בכלל להאמין שאתה בכלל רוצה להיכשל במבחן, ואז גם האמונה עזרה לך. אוקיי.
תבין, זאת אומרת שהאמונה היא בכלל תלוי, זאת אומרת, האמונה, האם היא טובה או רע, זה בכלל תלוי במה שאתה מאמין. אם יש לך שני דברים שבהם תלוי הטוב והרע, אם מה שאתה רוצה זה מה שקורה, זה טוב. אם מה שאתה רוצה זה לא מה שקורה, זה רע. עכשיו, אם האמונה שלך אומרת לך שמה שקורה וזה מה שאתה רוצה זה אותו דבר, זה טוב. אם האמונה שלך אומרת לך, תקשיב, מה שאתה רוצה, מה שקורה זה שונה, זה מה? זאת אומרת שהאם האמונה היא טובה או רע, תלוי במה שאתה מאמין. אם אתה מאמין שאתה רוצה את מה שקורה, זה טוב. אם אתה מאמין שאתה לא רוצה את מה שקורה, זה רע. אם אתה מאמין שמה שאתה רוצה קורה, זה טוב. אם אתה מאמין שמה שאתה רוצה לא קורה, זה רע. זאת אומרת, האם האמונה היא טובה או רע, התשובה, תלוי במה אתה מאמין. האם אתה מאמין שמה שאתה רוצה ושמה שקורה זה אותו דבר? אם כן טוב לך, אם לא רע לך. זה עד כאן התשובה הפשוטה. לא הבנת? מה הבנת בערך? אתה תסביר לנו. תמציא תשובה. אתה תסביר לנו. אם יש... האמונה טובה רעה. זהו, זה כאילו מאמינים. אם האמונה אומרת שמה שאני רוצה ומה שאני מקבל זה אותו דבר, אז טוב לי. אם האמונה אומרת שמה שאני רוצה לא מקבל, אז רע לי. נכון. עכשיו, איפה האמונה יכולה לעזור לך? אם אתה יודע שאתה רוצה משהו. אתה יודע שקורה הפוך. איפה האמונה יכולה לבוא לעזרתך? או שהיא תגיד לך, תאמין שאתה לא אכפת לך, או תאמין שאתה רוצה את מה שקורה. או שהיא תגיד לך, תאמין שקורה את מה שאתה רוצה. כן. יש כאילו את האמת. האמת אומרת לך, מה שאתה רוצה ומה שקורה זה שונה. והאמונה אומרת לך, בוא תאמין שאתה רוצה אחרת, או תאמין שקורה אחרת, ואז לא יהיה לך רע, אפילו יהיה לך טוב. זאת אומרת, האמונה זה בכלל הדבר הכי טוב בעולם, כי בזכות האמונה אתה יכול להפוך רע לטוב. אתה הבנת את זה? כן. מה הבנת? ראית, כשהוא מסביר את זה, זה הרבה יותר פשוט. שאמונה היא גם הדבר הכי טוב בעולם. כאילו, אתה יכול להפוך דבר שאתה חווה אותו כרע. אתה יכול לרצות אותו, להאמין שאתה רוצה אותו, וזה בעצם הופך אותו לטוב. נכון, עוד דרך נוספת, שקורה לך דבר רע, אז אתה יכול להאמין שזה לא קורה. נגיד שמישהו כועס עליך, ואתה יכול להגיד, לא, אני מאמין שהוא בכלל אוהב אותי. נכון? אתה יודע, נגיד שאתה חולה באיזה מחלה סופנית, ואז אתה אומר, אני מאמין שזה בכלל לטובה. אז האמונה בכלל עזרה לך. נכון, יפה. איפה פה הבעייתיות? איפה פה הבעייתיות? השאלה היא, מה אתה מגדיר טוב ורע? השאלה היא, מה אתה מגדיר טוב ורע? אם מה שהגדרנו קודם טוב ורע זה הגדרה, אז אמונה באמת לפעמים היא טובה, לפעמים היא רעה. אבל יש הגדרה נוספת לטוב ורע. Okay. אתה יכול להגדיר את זה אחרת. שרע פירושו כשיש חיסרון, אתה שומע אותנו? אתה הבנת עד עד כאן? יפה. אבל עכשיו אתה יכול להגדיר את זה אחרת. שאמונה שרע פירושו כשיש חיסרון, וטוב פירושו כשאין שום חיסרון. זאת הגדרה אחרת. למה? כי אם אנחנו נגדיר שרע פירושו כשיש חיסרון, אז גם הטוב וגם הרע שניהם רעים, כי בשניהם יש חיסרון, כי שום דבר הוא לא מושלם. ואם אנחנו נגדיר שטוב זה כאשר זה רק מושלם, ורע פירושו כאשר זה לא מושלם, במילה אמונה היא רעה, רק רעה. למה אמונה היא רק רעה? קודם כל, אם אנחנו נשנה את ההגדרה של טוב ורע ונשנה את ההגדרה של אמונה, תכף תבין למה, אם אנחנו משנה, אם אנחנו, תראה, אם אנחנו מסתכלים על אמונה ועל טוב ורע במושגים יחסיים, שטוב ורע זה מה שדיברנו קודם, רוצה, לא רוצה, ויש לנו אמונה מול שכל. אז באמת לפעמים האמונה היא טובה, לפעמים היא רע, אבל אנחנו יכולים להעלות את הרף. מה להעלות את הרף? דבר ראשון להגיד, לא נכון, גם הטוב וגם הרע שניהם רעים. למה? כי בשניהם יש חיסרון. ואם אנחנו רוצים להגיע למטרה שהיא מעל הטוב והרע, להגיע למטרה שזה שלמות, שזה מחוץ לטוב ולרע, אם אנחנו מעלים את הרף, אז אמונה בעצם היא רק רעה. עכשיו בוא תראה גם כן, בוא נחדד את המושג, אני תכף אסביר למה. בוא גם נחדד את המושג אמונה. אם אנחנו מעלים את הרף לרמה המוחלטת, אז בעצם, מה זה אמונה? אין דבר כזה שהוא לא אמונה, כי כל דבר הוא אמונה. בהגדרה הקודמת אמרנו שהשכל אומר לך משהו, והאמונה יכולה לשחק עם זה, להגיד לך זה יותר טוב, זה פחות טוב. השכל אומר לך, יורקים עליך. האמונה אומרת לך, יורד עליך גשם. זה לדוגמה, שכל מול אמונה. זאת אומרת, אתה מבין בשכל שיורקים עליך,
האמונה שלך אומרת, בוא תאמין שזה רק גשם. זאת האמונה עזרה לך. עכשיו פה אנחנו מעלים את הרף, פה אנחנו אומרים שגם אם אתה חושב שזה רק גשם, וגם אם אתה חושב שטוב לך גם זרע, למה? כי יש חיסרון. אבל כאן כשאנחנו מעלים את הרף למוחלט, אז בעצם גם אין הבדל בין אמונה לשכל. למה? כי גם השכל זה אמונה. גם מה שאתה באמת יודע, אתה לא באמת יודע, אתה רק מאמין שזה ככה. אין שום דבר בעולם שאתה באמת יודע אותו. אבל זה סוג של רמייה עצמית כזאת, כי אתה לא באמת יודע. כי איך אתה באמת יודע? כי זה מה שאתה חושב. אני לא יודע מה שאתה חושב. אני כל דבר שאתה מאמין... לא, לא, כל דבר שאתה יודע. כל דבר שאתה יודע, אתה מאמין בו, ואתה אומר שלהאמין זה רע. לא, רגע, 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 שנייה, שאתה פעם. אני אומר כזה דבר, אם נגדיר טוב ורע במושגים יחסיים, אמונה במושגים יחסיים, אז זה תלוי במה אתה מאמין. אבל אם אנחנו נגדיר טוב ורע במושגים מוחלטים, שכל זמן שיש טיפה חיסרון זה רע, וטוב זה רק כאשר יש אך ורק טוב, דיינו מושלם, נניח, אז כל אמונה היא רעה. למה כל אמונה היא רעה? כי האמונה היא בעצם גורמת לך להפריד בין דבר לדבר. כי עצם שאתה יודע משהו, זה נובע מאמונה. כל המחשבות שלך הן בעצם רעות, כי כל מחשבה יש בה איזה חיסרון, כי כדי לחשוב על משהו אתה בעצם צריך לראות חיסרון. כדי לחשוב על כיסא, אתה צריך לחשוב על משהו שהוא לא פה. כדי לחשוב אני, אתה צריך לחשוב שיש משהו שהוא לא אני. זה בעצם אומר שכל המחשבות, יש בהם חיסרון. זאת אומרת שכל המחשבות הן רעות. זאת אומרת שגם המחשבות הטובות, אנחנו בעצם מגדירים אותן כרעות, מאחר שיש בהם חיסרון. ומצד שני אנחנו גם כן מגדירים שכל מחשבה בעולם היא אמונה. אז במילה, אם אנחנו מגדירים שכל דבר בעולם הוא רע כי יש בו חיסרון, אנחנו מגדירים שכל מחשבה בעולם היא אמונה, מסקנה אופרטיבית, אם לא תאמין בשום דבר, לא תדע שום דבר, ואז לא יש שום חיסרון. מסקנה, אמונה שווה רע. חוסר אמונה שווה שלמות. אבל הכל תלוי, מה אתה מגדיר אמונה ו... אמונה ורע, בדיוק. עכשיו בספר להיות עולים שכתוב אמונה זה הדבר הרע הכי רע בעולם, זה בהנחה שאתה רוצה להיות אלוהים. אם אתה אומר אני רוצה בן אדם, אז אמונה זה טוב, כי אתה משחק משחק, ואתה אומר ככה וככה, והשכל שלי אומר פה, ואני מאמין שככה, וזה טוב וזה רע, וסיפורים ביניהם. אבל אם אתה אומר אני רוצה להיות אלוהים, אני רוצה להגיע לשלמות מוחלטת, אז אם אתה מציב רף כל כך גבוה, ממילא זה אומר שגם הטוב וגם הרע שניהם רעים, כי שניהם לא מושלמים, אז ממילא כל מחשבה נחשבת לאמונה, ואז כל מחשבה היא רעה, וכל מה שאתה יודע זה רע, ואמונה זה הכי רע, כי האמונה גורם אותך להבטיל בין דבר לדבר, וכל מה שאתה יודע בעולם זה תולים באמונה, כי אם לא תאמין בכלום, לא תוכל לדעת שום דבר. אם לא תאמין בשכל, לא תוכל לדעת כלום, ואז לא יהיה שום חיסרון. אתה הבנת? בערך, נכון? אז תסביר בערך מה הבנת. מקסימום, תסביר לא נכון. תמציא הסבר. אני הבנתי את זה, אבל פתאום עכשיו זה ברח לי מהראש. טוב, הוא הסביר. שאלה? תסביר קודם. אתה רוצה אתה להסביר לנו? תאמנת, תאמנת. כן, מה ההסבר? אני הבנתי נכון. כאילו, אתה אומר שאם אתה רוצה... אם אני חושב שהבנתי נכון, או אם אני מאמין שהבנתי נכון. או שאני עובדל בינינו. עכשיו, אם אתה רוצה להיות אדם, אז האמונה יכולה להיות טובה במקרים מסוימים. נגיד, קורא לך משהו רע, אתה אומר, למרות שאתה בשכל רואה שזה רע, אז אתה אומר, אתה מאמין שזה טוב. אז בתור בן אדם, אמונה זה דווקא יכול לשרת אותך לטובה הרבה פעמים. אבל אם אתה רוצה להיות... וגם לרע לפעמים. מה? וגם לרע, כי לפעמים טוב לך ואתה מאמין שרע לך. נכון. נגיד שכולם צוחקים עליך, לדוגמה, כולם צוחקים עליך, ואתה מאמין שזה משנה. אם לא היית מאמין שזה משנה, לא היה לך רע. זאת אומרת, האמונה דווקא אותך בכלל. נכון. יפה, אוקיי. אבל אם אתה רוצה... להיות אלוהים או להיות שלם, שמחפש את השלמות, אז כל דבר בעצם, כל ידיעה שלך, כל מחשבה שלך, כל חוויה שלך היא סוג של אמונה, או היא אמונה. אתה לא יודע בוודאות, בידיעה אמיתית ושלמה, שזה נכון, שזה אמת. כי אין ודאות. מה? כי אין ודאות, שום דבר בוודאות. אתה לא יודע בוודאות מוחלטת שזה נכון, שזה אמת, אלא אתה מאמין. ממילא, כדי להגיע לשלמות או לידיעה אלוהית, אתה צריך לצאת מכל הידיעות שלך.
מכל האמונות שלך בעצם, כל הידוע זה אמונות. ושם בפרספקטיבה הזאת אנחנו גם מגדירים שכל דבר זה רע. כי מהפרספקטיבה הזאת כל דבר שיש בו חיסרון הוא לא אלוהים. והכי רע יכול להיות אמונה, כי אמונה זה הכי כאילו... לא, לפני כן, שנייה, מהצד שאתה רוצה להיות אלוהים, רוצה להרגיש שלמות, אז ממילא כל דבר שיש בו חיסרון הוא לא שלם. אז הכל זה חיסרון. אבל אני... מה שלא מסתדר לי זה הקטע שאין שום דבר ש... רק זה לא מסתדר לך. מה? סתם, לא. שיש משהו שאתה יכול להגיד ש... מושלם. שהוא ודאי. לא, שהוא ודאי. מה לדוגמה? אני. איך אתה יודע שזה נכון? אני לא יודע מה זה אני הזה, אבל אני יודע שאני חווה, אני. ואיך אתה יודע שמה שאתה חווה זה מייצג את האמת האובייקטיבית? כי משהו חווה... אפילו זה לא אני. ואיך אתה יודע שמשהו חווה את זה? כי מישהו חווה את זה. ואיך אתה יודע שמישהו חווה את זה? כי אני יודע, כי אני חווה את זה. איך אתה יודע את זה? כי אני חווה את זה. ומי אומר שזה נכון? כי משהו קורה, אחרת לא הייתי יודע את זה. איך אתה יודע את זה? אולי שום דבר לא קורה ובכל זאת אתה חווה את זה? איך זה יכול להיות? הבנתי. אם אתה לא חושב שזה יכול להיות, אז זה לא יכול להיות. אז במה הכל תלוי? בזה שאתה חושב שזה לא יכול להיות. ותראה, גם אני הייתי בלופ הזה, אמרת, אבל איך זה יכול להיות? אבל אם שום דבר לא קורה, אז איך אני חושב שזה קורה? אבל את זה מי אומר, השכל. אבל איפה יש פה קשר למחשבה? אני, זה עוד לפני המחשבה. אני חושב ש... לא, לא. אז חושב מה אחרי האני. אני מבין מה אתה אומר, אבל זה לא נכון. כי האני הוא אחרי המחשבה. קודם כל יש הבדל בין מה שיש למה שאין, ואז יש אני. אם הייתי מחליף לך את השכל, כאילו לשכל שלא מבדיל בין דבר לדבר, גם לא היית יודע שאתה קיים. עצם התחושה של אני קיים, היא בגלל שבמנגנון שלך יש הבדלה בין דבר לדבר. אבל אפילו אם אתה מרגיש את המדרגות שלך... אתה אולי היחיד פה שלא רפרף בספר להיות אלוהים, לדעתי. אני חושב. כי זה נושא שלם, שהתחושה של האני, היא נובעת מהפרדה בין דבר לדבר. אם אין הפרדה בין דבר לדבר, גם אני, גם התחושה שאני קיים, אני קיים, גם זה תלוי בזה שיש הבדל בין דבר לדבר. אם יום אחד אתה לא תפסיק להבדיל בין דברים, גם מה שאתה הכי בטוח שאתה קיים, גם זה אתה לא תדע. אני לא ראית, אבל אוקיי. לא, בוא תראי, אני אסביר לך, תסביר לו. לא רוצה. אוקיי, לא רוצה. התחושה של הקיום היא תלויה בזה שאתה מפריד בין משהו למשהו, כי אם אין הבדל בין מה שיש למה שאין, אין הבדל בשום דבר לשום דבר, אז מה זה אני בכלל? טוב, אבל אפילו אם אין הבדל, אז יש אני שהוא הכל, אבל זה עדיין אני. לא, נגמר אני, לא נכון. מה זה הוא הכל? יש משהו שהוא לא הכל. אני יודע שקשה לך לחשוב על זה, אבל תחשוב שאם יש רק דבר אחד, אז גם הוא לא קיים. אם יש רק דבר אחד, אז גם הוא לא קיים. אם יש רק דבר אחד, אז גם הוא לא קיים, כי אין לו משהו אחר שלא הוא. אבל אני אגיד לך יותר מזה, כי יכול להיות, אתה אומר, אין בעיה, אבל מהצד שלנו אנחנו יודעים שיש רק דבר אחד, זה אומר שלפחות דבר אחד קיים. נכון, אבל גם זה השכל אומר, כי יכול להיות שאין הבדל בין קיים ללא קיים. אז בכלל אנחנו לגן... אתה אומר, אוקיי, בוא נניח שיש רק דבר אחד, אם יש רק דבר אחד, אז...